ערב טוב לכולם. אני נור אלדין מוסא, אני מסודן, מדארפור. ברחתי מהמדינה שלי בשנת 1999, לפני כ-20 שנה. סירבתי לשרת בצבא במהלך המלחמה האזרחית בין דרום סודן וצפון סודן. ושהתנגדתי לנושא של המלחמה, זה סיכן את חיי וגרם לי לברוח מהמדינה. הגעתי למדינת ישראל ב-2008, ומאז אני כאן. ב-2014 שלחו אותי למתקן חולות, כמו כל מחפשי מקלט שנמצאים במדינת ישראל מאריתריה בסודן. נשלחנו למתקן חולות ונשארתי שם לתקופה של 19 חודשים. במתקן חולות בנגב, שזה רחוק, הכי רחוק שיש, פגשתי הרבה אנשים טובים. אנשים טובים, פעילים, מהחברה הישראלית. והאנשים האלו, שהכרתי אותם, עזרו לי להתגבר על זה שאני שוהה בכלא, מחכה בתקווה שיתאפשר שלום במדינה שלי. במהלך השהייה שלי במדינת ישראל, המדינה שממנה ברחתי התברכה לשתי מדינות. ואז לא נשאר הדבר הזה שאני אומר במהלך המלחמה בין דרום סודן וצפון סודן. ובעצם המלחמה הייתה בין המוסלמים, שאני אחד מהמוסלמים מהצפון, נגד האחים שלנו הנוצרים מדרום סודן. ובגיל 22 ברחתי ללוב, ושהגעתי למדינת ישראל ושהייתי בחולות אמרתי שהכרתי אנשים טובים. ו אני אומר אנשים טובים שבמהלך השהייה בחולות יצא לי להתחתן, ואז נולדה לי ילדה שהשתחררתי מחולות. שאשתי וילדה יגיעו לישראל, סירבו להם את הכניסה בגלל שאני שוהה בלתי חוקי. אז המשפחה האהובה שלי במדינת ישראל היא משפחה, משפחת תיאטרון מישראלים וסודנים ואריתריים, מוסלמים ונוצרים ויהודים. ביחד הם עזרו לי להתאחד עם המשפחה שלי ועם הילדה האהובה שלי לפעם הראשונה. התערבות שלהם עזר לכניסתיהם ואפשרו לנו להתאחד ביחד למשך שישה ימים במדינת ישראל. תיאטרון חולות בשבילי היא לא רק משפחה, היא משפחה של אמונה, משפחה שפועלת לשנות את המציאות שאנחנו חיים בו יום יום. משפחה יוצרתית, אמונתית, שמייצרת מפגשים בחברה הישראלית. בדרך התיאטרון, בדרך תיאטרון חולות, יכלנו להגיע להרבה אנשים מתוך החברה. ויכלנו לייצר סוג של דיאלוג שיוביל להתנגדות ולהתנגדות חברתית ובנהגות של התנגדות לגירוש מחפשי המקלט במדינת ישראל. ובנושא הזה אני רוצה להודות לכמה ארגונים שפעילים במדינת ישראל שמשנים את החברה הישראלית לטובה ביותר. ארגוני זכויות אדם וארגון מרכז אפריקה בנגב והבעלים החברתיים
מתוך החברה הישראלית ואנשים הטובים שפתחו את הלב ויצאו לרחובות בסולדריות לנגד הגירוש. בזכות תיאטרון חולות יכלנו לעשות מפגשים, לפגש לא לגרש. ואני רוצה מאוד להודות לאנשים הנפלאים האלו שיתחילו לבקר את מתקן חולות מאז הקמתו. היום מתקן חולות נסגר, אבל המציאות המורכבת הזאת נשארה, ואני כולי תקווה שאנחנו ביחד ובעילות של כל האקטיביסטים, המנהיגות החדשה של ישראל החדשה, של ישראל התקווה, שתוביל לשוויון חברתי, שוויון חברתי סדיק ואמין, שזה הדרך להגיע לשלום יציב. ואני מאוד מתכבד וגאה להדליק את המשואה הזו לכבוד, לכבוד כל החברה האמינה הסדיקה שיצאתה היום. ואני רוצה להודות בגדול למארגני האירוע הנפלא הזה. יש גבול, יש גבול לשול דבר. ואני מאוד רוצה להודות לכל אחד מכם שאתם נכון מאמינים שלכל דבר יש גבול, בגלל זה אתם פה. המון תודה רבה שהגעתם לפה. אתם נותנים לי תקווה שאחרי 20 שנה שאני רחוק מהמשפחה שלי ואימא שלי, ביום שברחתי לא זוכר שחיבקתי אותה החיבוק האחרון, אבל אתם התקווה שלי שאני אחזור להתאחד איתה. אתם התקווה שלי שהמשפחה שלי שאני מכיר פה תחיה בשלום עם כל החברה, אם זה החברה הערבית או הפלסטינית, אם זה המוסלמים או הנוצרים או היהודים, תחיו ביחד בשלום. וזה כן אפשר, וזה כן אפשר, צריך רק סדק חברתי, וזה אחריות של כולנו אחד אחד, וזה הדבר הכי אנושי שיש בעולם. תודה רבה על הערב הזה. תודה רבה, אישה.